רציתי לבוא לפה. רציתי להרגיש כמו שאנשים מרגישים. לחוש את הגוף. להיות בגוף. התפקיד שקיבלתי היה לעזור לאנשים. זאת הייתה עבודה נפלאה. אנשים ביקשו שאבוא אליהם, והאמינו. הייתי מרגיש את זה ומיד מגיע. אבל לאט לאט, בלי ששמתי לב, קרה משהו. התאמצתי מאוד לעזור, אבל היה נדמה שזה לא משנה בכלל. אנשים המשיכו לפגוע אחד בשני, המשיכו לזהם כל מקום אליו היו מגיעים, ואני התחלתי לכעוס. אחר כך להתייאש. מה קרה? לאן אתה ממהר? אני ממהר, תיסע. סור כבר, יא בבונים, סור כבר. תתאפק, זונה. את יוצאת, לצאת. שירי באוטו. למי קראתם זונה? את כנסית האוטו לסטיבי. אז לא תדבר עליי ככה בשביל... לא, גבורים, זה היה מדהים. לא הצלחתי לתקן כלום. נשטפתי בגל של חוסר אונים. התחלתי לחוש עייפות גדולה. הרגשתי לא טוב. נוסעים נכבדים, הרכבת של השעה 12:45 למודיעין מרכז, דרך נמל התנועה בן-גוריון, נכנסת לרציף 2, הנכם מתבקשים להתרחק משפת הרציף. Dear passengers, the train of 12:45 to Modi'in Center via Ben-Gurion Airport is about to enter platform 2. למה בחשבון? תגידי לה שזה לא מעניין אותי. שתדחוף את הרצונות שלה לתחת. שתגיד תודה שבכלל יש לה עבודה, ותסתום את הפה. חצופה. אני הולכת לפטר אותה, זה ברור לי. בוקר אחד התעוררתי, והבנתי שאיבדתי קשר עם ההיררכיה הגבוהה ששלחה אותי לפה. זכרתי שיש כזאת, אבל לא שמעתי אותה יותר. נשארתי לבד. כמעט 5,000 שנה אני פה. הפסקתי לספור. נו, להיט. תרימו לי להיט. אתם כאן עולה. מהפכה של שמחה, כי כולנו משפחה. תוצאה? עכשיו שמחה משקיעה ועד זריח. יו, מירי, תראי. תראה איזה דפוק, אני מתה. אני לא מאמין. אתה הולך לעוף. וואלה, מירי, זה בידור טוב מאוד. אתה תעוף לנו עכשיו. אני ממשיך להסתובב בעולם, נראה ובלתי נראה בו זמנית. מיואש מעצמי ומאנשים. רק אלכוהול עוזר לי לעבור עוד יום. עוד יום שאני כל כך לא רוצה שיתחיל. מי זה? שירות סוציאלי.
ענף, עזוב, מוכלך, מלא פוטנציאל. הייתי שוברת פה קיר, אפשר לצבוע גם ירוק, פירות. אפשר לעזור לך? תודה, אני בסדר. אני יכולה לעזור לך? אתה לא מתייצב לעבודה, מסתגר, לא מתקשר עם המפקדה. אתה בלי כנפיים? למה אתה עושה את זה? אתה יודע שבלי כנפיים אתה יכול... אני יודע, אני יכול למות. יותר טוב. לענייננו, בקשת ההתפטרות שלך נדחית. למה? חוק מספר 1 בתקנון הפיות, כל יצור קסם הוא בעל תפקיד, ללא תפקיד לא יוכל להתקיים יצור קסם. אז אולי תיתנו לי תפקיד אחר, בבקשה. אתה לא רוצה לעזור יותר לאנשים. לא, אני לא רוצה להיות פה. דיכאון מייאש, מחסור חמור בוויטמין. לא סובל את הפלנטה הזאת. אני גוזמת פה הכל, שתיכנס שמש. אולי תעביר אותי, לא יודע, ליופיטר, למאדים. לא חסר לי מקומות. יופיטר זה חור. מה קרה לך? אף אחד לא אוהב אותי יותר. הבנתי. תן לי לחשוב על משהו. ממש סובל פה. תראה, צריך להגיש בקשה נוספת, אתה יודע. הם מאוד נוקשים כל מה שקשור לייעוד ותפקיד. דרך אגב, הייתי ממליצה לך לעבור לנוגה, כיף חיים שם. אבל כרגע אתה צריך להישאר בתפקיד שלך. אבל אני... הסטטוס שלך כרגע הוא שטרם מימשת את התפקיד הקודם שלך. תחזיק מעמד. בהצלחה ויום קסם. הדיווח דיבר על 3 נפגעי ירי, אבל האירוע הזה עדיין נבדק על ידי כוחות המשטרה שמגיעים למקום. Imperial Rome is long gone, and I am speaking to you.
היי, אתה בסדר? אתה רואה אותי? הנה, קח קצת מים. יופי. אתה צריך להיות יותר זהיר. ואם אף אחד לא היה פה. תודה לך. בבקשה. תשאיר לך את המים. חכי רגע. מה? מה את עושה כאן? מה אתה עושה פה? אני בא לפה כשאני רוצה להיות לבד. יופי. גם אני. את לא מתכוונת לקפוץ או משהו. למה? זה כמו שאתה מסתובב בעולם בלי אור, והכל מכאיב לך. כל רעש, כל חספוס, כל ביטוי של גסות או אכזריות. זה לפעמים עד כדי כך כואב שאתה לא מצליח לנשום. ואז בוקר אחד אתה קם ואתה לא שומע יותר את הלב שלך. אתה ממשיך ללכת לעבודה, לעשות קניות, אתה מחייך, מדבר עם אנשים, אבל אתה לא שומע יותר את הלב שלך. אתה יכול לדבר על זה עם רופא, נותנים לך כדור, אבל זה מסדיר רק את הנשימה. זה לא מרגיע את הכאב. הכל נהיה תפל, מאבד משמעות. אתה לא עצוב, לא שמח, אתה לא מרגיש, לא מתרגש. אתה מבודד בבועה. מנותק, הדבר היחיד שאתה יודע. שאף אחד לא אוהב אותך יותר. אני אוהב אותך. הנה, תראי. תראי. אתה ממש חמוד, זה תחפושת מאוד יפה. קחי אותה, קחי. לא, לא חבל. קחי אותה. זה דווקא יכול להתאים לאירוע. תודה לך. אני שמחה שפגשתי אותך.